שלום וברוכים הבאים לסרטון בנושא שרתי FTP בלינוקס. פרוטוקול FTP הוא פרוטוקול שנמצא בשימוש מאוד מאוד נפוץ היום, יחד עם זה שמדובר באחד מהפרוטוקולים הוותיקים ביותר שקיימים באינטרנט. אחת המשימות הראשונות שלי בתור מנהל מערכת בתחילת שנות ה-90 הייתה להתקין שרת FTP. פשוט מדהים איך הטכנולוגיה הוותיקה הזאת נמצאת בשימוש מאוד נרחב עד היום. הסיבה לכך שהיא נמצאת בשימוש מאוד נרחב זה בגלל שהיא נהפכה לסטנדרט. בכל ארגון יש כמה וכמה שרתי FTP. עשרות מיליוני אנשים משתמשים בטכנולוגיית FTP מדי יום. כל מנהל מערכת לינוקס יצטרך להגדיר שרת FTP לא פעם ולא פעמיים בחייו. בגלל שמדובר בטכנולוגיה שהיא מאוד ותיקה וסטנדרטית, נוהגים לשאול עליה בהסמכות וברעיונות. אנחנו בסרטון הזה נלמד איך להתקין שרת FTP, אנחנו נלמד איך להגדיר שרת FTP, כמו כן אנחנו נלמד גם איך לבדוק את שרת FTP. בסוף הסרטון אנחנו נזכור ונדבר ממש בקצרה על טכנולוגיות יותר מתקדמות, שבעצם עונות על דרישות מורחבות של אבטחת מידע, כגון הצפנה של תעבורה. פרוטוקול FTP הוא פרוטוקול שאינו מוצפן, כלומר כל התוכן עובר כמו שהוא ברשת. אוקיי, אז בואו נעבור ונראה איך אנחנו מתקינים שרת FTP. אוקיי, אז קודם כל אני נכנס למערכת, אז אני הולך לבדוק אם שרת FTP נתקן. הדימון שנותן לנו את שירות FTP, דימון למעשה זאת תוכנה שרצה ונותנת שירות מסוים, נקרא VSFTPB, okay? Very Secure FTP Daemon. איך להריץ שאילתה של RPM כדי לבדוק אם ה-VSFTPB נתקן. RPM-Q-VSFTPB. Okay. ואני מקבל תשובה שה-VSFTPB אינו מותקן במערכת. עכשיו אני הולך להשתמש בשירות של ים כדי להתקין את ה-VSFTPB. ים זהו כלי שאגב אני מאוד ממליץ לראות את הסרטון על ים למי שעדיין לא ראה. זהו כלי בעצם שיודע באופן אוטומטי להביא את הפקאג', את החבילה, ה-RPM הרלוונטי שאני מבקש ממנו מתוך מאגר RPMים, יודע גם להביא את התלויות של אותו RPM. לצורך העניין RPM מסוים יכול להזדקק ל-RPM אחר כדי לעבוד באופן תקין, אז הים יודע להביא את ה-RPMים הרלוונטיים ולהתקין אותם במערכת. אני מריץ עכשיו ים עם הפקודה install VSFTPB. אוקיי, הנה הוא אומר שהוא אכן מצא את הפקאג' הדרוש. פה הוא רושם לי את הגרסה של הפקאג', פה הוא רושם בעצם מאיזה מאגר הוא שולף אותו ואת הגודל של הפקאג' הזה, ושואל אותי אם אני רוצה להמשיך. אני אומר לו שכן, שאני מעוניין להמשיך. אוקיי, כרגע בעצם הים הודיע לי שהפקאג' כאן בהצלחה. אנחנו יכולים לראות את שלב ההתקנה ואת השלב שבו הוא מוודא את ההתקנה שאכן כל הקבצים הותקנו כמו שצריך. אוקיי, עכשיו למעשה איך אנחנו מתקינים סרוויס בלינוקס? פשוט מאוד, אנחנו עושים את זה בכמה שלבים. שלב ראשון אנחנו מתקינים אותו, שלב שני אנחנו דואגים לכך שהסרוויס יעלה כאשר השרת עולה, את זה אנחנו עושים בעזרת פקודה check config. כמו כן אני מזמין אתכם לראות סרטונים על ניהול שירותים, ששם נדבר על הפקודה הזאת בהרחבה. נעשה פה check config minus list, ok,
אוקיי, כדי לראות את רשימת הסרוויסים שכרגע מתקנים במערכת ונשלטים על ידי שקונפיג, וכאן אני רואה שה-VSFTPD הוא בעצם נמצא באוף בכל רמות ההפעלה. רמות הפעלה בעצם הם מספר רמות הפעלה של המערכת, למשל הרמה הנמוכה ביותר היא נמצאת שם לצורך מה שנקראת סינגל, מצב של סינגל יוזר. ברמה הזאת של ההפעלה או ה-init level הזה אין שירותי רשת, כן? היא בעצם נמצאת שם למצבי חירום כמו החלפה של סיסמה של רוט וכדומה. ובעצם מצב הפעלה מספר 3 זהו מצב הפעלה טקסטואלי, ששם כל שירותי הרשת וריבוע משתמשים פעילים במערכת. ומצב הפעלה מספר 5 הוא מצב הפעלה שהוא מצב הפעלה גרפי, ששם המערכת עולה לתוך הגרפיקה. מצב הפעלה 2 ו-4 הם לא בשימוש, לא לשימוש, ובעצם נוצרו מתוך מחשבה עתידית. מי שמאוד רוצה לקסטם את המערכת יכול כן להמציא להם שימושים שונים. מצב ההפעלה 0 ו-6 הם בעצם מצבים שבהם המערכת נמצאת למטה. אוקיי? כלומר, אם אני אעבור למצב הפעלה 6, אז המערכת שלי תחבא. אוקיי? אז בעצם אני רוצה להפעיל את ה-VSFTPD ככה שבעצם יפעל באופן אוטומטי כשהשרת עולה. אני עושה chk-config, check-config, VSFTPD on. אחרי שאני מריץ את הפקודה הזאת, יכול עוד פעם לעשות check-config this בעצם מינוס מינוס list, ועכשיו אני אראה שה-VSFTPD הוא בעצם ב-on בשלב 3, בשלב 5 למעשה, מ-1 והלאה הוא כל הזמן ב-on. Okay. שלב שני בהגדרת הסרוויס, למעשה להגדיר את השירות. Okay. אני אשתמש בהגדרות הדיפולטיביות. בסרטון הבא אנחנו נרד יותר לעומק של ההגדרות שקיימות בתוך קובץ ההגדרות של ה-VSFTPD. Okay, אז אני עושה VI, ETC, ספריית ה-ETC, שם בעצם נשמרות בדרך כלל כל ההגדרות של המערכת. Okay. ETC, VSFTPD, VSFTPD.conf. אוקיי, אני עורך אותו בעזרת האדיטור VI. אני הולך לעבור בקצרה בעצם על הפרמטרים הרלוונטיים לצורך ההפעלה שלנו. אנחנו הולכים להתחבר בעצם לשרת FTP בעזרת משתמש אנונימוס. אנונימוס זהו שם דיפולטיבי למשתמש שהוא למעשה משתמש אורח, חסר משתמש, אשר המשתמש